מה קורה חברים? היום נעשה לכם סרטון של GTA V 4 או 5, לא זוכר. בואו נתחיל. אני אומר יאללה בוא ניסע קצת, נלך נסתובב ככה במקומות, ניכנס למכונית היפיופה שלי. יו איזה נועק שדים אני. בוא נשים שיר אחר. או שלא? לא נראה לי לא. בוא נשים וויז. נלך איפה נלך? יאללה נלך קצת למחסן הזה שלי שמלא במכוניות. יאללה קדימה, נלך בעקבות הווייז. שכחתי איפה זה. היה עדיף לי לקחת את המכונית הזאת מה שהייתי תקע בה. נלך ככה בסבבה. יואו פעם הייתי טוב, מקווה שאני אחזור להיות טוב בקרוב. לא באמת, אני לא גאה בחיים עם כל העתיקות האלה. חייב לתקן אותה. אני לא יודע איפה ללכת. Oh my god. בוא נלך, אולי נחפש מונית, אולי ניקח. הנה, יש המונית. בוא ניקח אותה, כן, יפי. בוא נצא מהמכונית. נצא עכשיו מהמכונית. נלך לקחת את המונית. ניכנס לתוכה. ניכנס, כן. בוא נלך לזה, יאללה בוא נלך למחסן, כן. בוא נלך למחסן, בוא נראה. הנה בוא ניקח את המכונית הלבנה. בוא ניקח, יאללה נו, שייכנס לאחת מהן, כן. יאללה כן, ניקח את זאתי, יפה זאתי. יאללה, נלך. נצא מפה. אוי, נתקעתי. נלך. נצא, יאללה, שיהיה. לא נורא. חפיף. נלך. נתקדם קצת, יאללה. ניסע. קודם כל בוא נכוון אותי לאיפשהו שיהיה לי. יאללה, כן, שיהיה חנות בגדים. כן. עדיף. בוא נלחץ, יפה. נלך לקנות לי איזה כמה בגדים. בוא ניסע בעקבות הווייז. רק לא להתקע בשום דבר. לא הלכתי, בסדר, לא נורא. לפנות. איזה נעק שפלים אני. מייגאד. נגיע מהר. 2 קילומטר. שעה ככה בקר לשמוע שירים. בום. איי. כואב. בעקבות הווייז. נסע קצת על המדרכה, נשבור חוקים. אוי, מה קרה לי? כל הזמן אני נתקע. מקווה שאני אחזור להיות הנועק שדים שהייתי פעם. איזה באסה.
יופי, תקנתי את עצמי יופי. לא, שוב חזרתי למקום החסום. לא, למה? נשאר, כן. נמשיך. אוי, לא. יופי. בום. לא, למה? תקעתי. ונתקדם. נקבות הוויז, כמו שתמיד אומר. איי, מה קורה לי? אני לא יודע מה קורה לי. איי, למה לא פניתי? צריך ללכת ישר. יאללה. בואו נלך, ככה כבר את החיירתי כבר הרוסה. שהצלחתי לא לשבור את החלון. ככה לא תהיה הרוסה. מה אתם אומרים? אולי ניקח מונית, אני מחפש. כן, יאללה, ניקח מונית. יאללה, קדימה. אפ. ניקח מונית. אני אחפש מונית. הנה שם מונית. לא הצלחתי, עזוב. נלך מקסימום מחר נחפש. לא לתקע. אוי, ידעתי שזה יקרה. שו. אוי, בליט. אוי, הבליט. לא, מה קורה לי היום? אני נתקע כל הזמן או בעץ, או באנשים, או בעמודים, או במכוניות. מה קורה לי היום? אוי. בוא ניקח את המכונית האדומה, יהיה. או שלא, אני לא יודע. לא ניקח. טוב. בוא נחכה קצת, אולי נבוא מונית. טוב, אני לא מוצא מונית. מה אני אעשה? אוי, שיט, למה לא מוצא, למה? בוא נפיל את הפח, טוב, אז בואו, יאללה, נלך לבית לישון, אז בואו. טוב חברים, זה היה הכל היום. אם אתם רוצים, תעשו לייק, תשאירו בתגובות בפייסבוק ותצפו בבקשה. ומה בפייסבוק? תשאירו בתגובות למטה. ואם אתם רוצים לעשות לכם עוד סרטונים מהסוג הזה, תרשמו בתגובות גם. ותנו לייק. ביי.